No. לא יעמוד נגדי כל נבום לחש על כל כנפות הארץ, כנפי עוצם ידי צלם מפרוסו. אל תפחדי נא איפה ביתי ממני, מה תראי, אל תראי, כנעזרתך אני. הנה, עד הלום בא, זה ימים רבו. בחור צח ואדום, יפה עיניים. יביא בקריאותה יליד החשק. אז נסבכו אליו 30 ריח. הם נוסדו כולם ואליי באו לאמור, בתי שייח, ויגד לנו דברי חידתו. כי אם לא, תדעי כי בית אביך איתך תאכל שלהבת. איך לעשות זאת אין לא ידע. לבבי לא ימצא מנוח. אם יש לאל ידך נאו שאיני. כי אלייך גילתי את אחותיי, כי רבו. אך כל שונה זה, אתה תשקוטי. תרגי ודומי. זאת תעשי ביתי, ואז תצלי. לשפוך נחלי דמה לפני ידי תחשקך. ולא תרדלי, אף תמרי בכולה. איך איך את אמר כי נשכה רק בי דבקה? ובנותינו רב מאוד הדרך. הנה, אך תידך עדת לבני אני, ולי לא הגדת. היקרא לזאת שללת חשק, או רק פרי שנאה, כי שנתני. שובי לעשות זאת אחד או שתיים, כי לבבו ירח ממני ננו, ואת לבבו יגלה אלייך. איך טוב הוא אימותייך. אכל דבר, הועדי, אולי לא יהיה ואותם. לילי ויעתם אוזן, מכל בכי כמו החרש פטם? מה אעשה איפה? כי לא יחדלו רעב, מראים לי להכחידני. אם לא יערה אלייך, עד כי יבעל לגבור לרבות תודייך, תרחי כנדול ממנו. אם גם זאת לא ישים לב, מה אז? מי זה אשר אין הרחוק? תראי מי זה? הוא יליד החשק, קשתו בעינינו יחזיק בעבר כמו נשרים יעל. יהי שלום באור, כי הוא יצליח לבד כל עצתנו. כן, אחותי דיברת, אתה נקום, נלך, נרוס לקראתו באפיים מקצה, נשתחווה לו, כי לא ימנע ממנו את כל אשר נשאלה. נשים שעננו. מה תעשינה פה? שלום לכם. שלום. ובאנו להשתחוות לך צביך לשכנו. מה תדרושנו ממני? מה תחפוצנו? כי לא אמנע מכם אשר אוכל. אולם דבר קטן נשאר ממך. הלא מצער היא, כי לא תמנעך. אשר אוכל שאלי, כי אעשה. רק ממך חפצתי,
תעוז ידיך ואת חיציך בלב שמשון דודי תשלח. למען יבער בליבת אהבתי סלע. לכי, ואל תיראי, כי את זאת אס, את אהבתך המלא. אף אני אהיה אהבתך או למצפרתך אסור, ולא אסור כל ימי נצח. קט, קט, פרק!